אז מה בעצם קורה פה על הגג? אוקיי, בגג של רוב בתים בארצות הברית, אתה יכול לראות שיש בעצם שינגלים, אתה יכול לעשות זום אין, אבל זה בעצם יריעות גומי קטנות, זה קוביות גומי. ובעצם הגג בנוי מזה, בארץ זה ברעפים, פה זה בנוי מהיריעות גומי האלה, שמתחתיהם יש בעצם חומר איתום, סוג של ניילון, ומתחת לזה זה היסודות של הגג. אוקיי? שהם מעץ בעצם. שהם מעץ, זה בעצם הבסיס. למה השינגלים האלה כל כך טובים? הם מאוד מאוד עמידים, שבדרך כלל שמים אותם, הם יכולים להחזיק 20 שנה, כל מה שאין איזה, אין איזה סופה או איזה משהו קיצוני שבעצם הורס את השינגלים, וגם קל להחליף אותם, וזה זול להחליף אותם. אם יש לך מחר נזילה או דברים כאלה, קל להחליף את הנקודה הזאת, לטפל בו ולהמשיך קדימה. עובד טוב מאוד בארצות הברית, כנראה סיבה שזה לא עובד טוב בארץ, אולי בגלל השמש, השמש שמורסת את זה, אני לא יודע. אבל פה זה מה שמקובל, כי אתה יכול לראות שהבית פה הוא בריקים, והרבה בתים פה בריקים למשל, אבל עדיין הגג הוא שינגלים ולא רעפים או משהו כזה. כן. זהו.